חברים וחברות יקרים, שלום רב. היום אספר לכם על פרשת האזינו. פרשת האזינו, שנקרא בעזרת השם בין יום הכיפורים לסוכות, פותחת במילה אחת: האזינו. האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ אמרי פי. מה המשמעות של האזינו? האזינו זה מלשון אוזן. יש גם לכלי אוזן שבו אנחנו אוחזים, לדוגמה סיר. אוזניים לכלי זה כלי שאפשר לאחוז בו, אבל אם אין לו אוזן, הכלי לא שווה שום דבר, כי אי אפשר לאחוז בו. אותו דבר גם חוש השמיעה של האדם. הגמרא אומרת שכאשר אנחנו גורמים למישהו להתחרש, חרשו משלם דמי כולו. זה כל האדם. כל האדם בא ומבחין ביכולת שלנו לשמוע. אבל התורה לא רק רוצה שנשמע, אלא התורה רוצה שנאזין. מה המשמעות של האזנה ומה ההבדל בין להאזין לבין לראות? כשאני שומעת קול, אני בעצם לא שומעת את הקול המקורי, אבל הוא נכנס אליי עמוק פנימה. כאשר אני רואה, אני יכולה לראות את המרחב, את כל המרחב, אבל זה חיצוני אליי. במעמד הר סיני נאמר, וכל העם רואים את הקולות. כלומר, התכלית הטובה ביותר זה לראות את הקול. הייתי באה ואומרת שלהאזין זה היכולת של האדם להקשיב עד הסוף, להבין את מה שהוא שומע על בוריו, בלי פרשנות שלו, אלא פשוט לשמוע את הקול. התחלנו את הימים הנוראים במצוות השופר. מצוות השופר היא לשמוע את קול השופר. חברים וחברות יקרים, אנחנו נמצאים בתקופה של מלחמה, תקופה לא פשוטה, של חילוקי דעות, ולפעמים אין הקשבה. לכן אנחנו צריכים, אחרי הימים הנוראים, לפתח את היכולת שלנו להקשיב אחד לשני, ולראות בו גם את הצד של האמת. אני מאחלת לכולם, בכל ליבי, שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, שנזכה לאהוב ולהקשיב אחד לשני, ושבעזרת השם, בורא עולם יבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, שכל חטופינו היקרים ישובו אלינו בעזרת השם לביתם במהרה, שבורא עולם ישמור על כל חיילי צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון מכל רע, שכל הפצועים ישובו לאיתנם הקודם, ושבעזרת השם נזכה לגאולה בקרוב. אמן כן יהי רצון. שבת שלום ומבורכת, צום קל ומועיל, וחג שמח חברים יקרים.